שלום, קוראים לאבנוב, אני בעל מספרה וחנות לבעלי חיים. אחרי הרבה מחשבות, חשבתי שמישהו ילווה אותי בעסק, לתדרך אותי, איך לנהל את העסק כמו שצריך. מפה לשם, אחרי שאני מדפדף בטיקטוק, אני רואה את הסרטון של מתי עבדי, שהיא יועצת לעסקים. אז דיברתי איתה, נפגשנו. קודם כל, דבר ראשון שהיא מבטיחה ב100% הצלחה. ומה שהבטיחה לי אני כן קיבלתי. כמובן, היא בן אדם שבאמת מבטיח ובאמת נותן מהלב ובאמת עוזר. היא לא הפסיקה להתקשר אליי, לשלוח לי הודעות, מה חדש, מה קורה בעסק, הכל טוב, והיא לא עוזבת אתכם לבד. באמת שהיא אחלה בן אדם, ואת התוצאה שהבטיחה לי לקבל אני קיבלתי אך ורק אחרי חודשיים. חודש ראשון התחלתי לראות את השיפור, חודש שני כבר הגעתי לתוצאה שקבענו ביחד. אז באמת תודה לך, אין עלייך. אני ממש שמח שפגשתי אותך, ובעזרת השם בקרוב נתראה עוד פעם. באמת תודה.